בסייעתא דשמיא, כמו שדיברתי בשבוע שעבר, תמיד ליצור איזשהו גישור מפרשת שבוע קודם לפרשה הבאה. ובאמת, כמו שאנחנו יודעים, פרשה קודמת זה פרשת חוקת. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. בלק הולך להביא את בלעם לקלל את ישראל. למה? אומרים חז"ל שהוא הלך לחפש לדעת מה כוחם של ישראל, שהם הולכים וכובשים. כל מי שעומד בפניהם פשוט נופל. סיחון, עוג, לא משנה מי זה, איזה גודל. פרשת שבוע קודמת ראינו שמשה רבנו מפיל את עוג מלך הבשן, שגיגוב הארזים גובהו. חז"ל אומרים שסיחון הייתה כל כך חזקה וחומותיה כל כך חזקות, שאפילו סיחון מרוב החומות שלה שהיו, הם מלאים יתושים, לא בני אדם, אין אדם בעולם יכול לכבוש אותה. תארו לעצמכם, יתושים. אז קל וחומר גם ארץ חזקה, גם חומות חזקות וגם אנשים ענקים, וכולם נפלו לפני ישראל. בלק בן ציפור מפחד, מברר מה הכוח של עם ישראל. אמרו להם, זה משה שעומד בראשם, והקדוש ברוך הוא אמר, מה כוחו של משה? מאיפה הוא גדל? נתגדל במניין, מה כוחו? כוחו בפיו. אמר, אם יש להם מישהו בכוח בפה, אני אביא מישהו כוח בפה, והלך והביא את בלעם. מה הוא מבקש מבלעם? לך הרע לי יעקב, ולך זו עמה ישראל. מה זה לך הרע לי? הרע לי? מה, הוא רוצה שיקלל אותו? הרע לי. לי זה בשבילי, נכון? ראיתי היום דבר נפלא, הרב חידה כותב, הוא ראה דבר שהרגיז אותו מאוד. הוא ראה שעיקר מלכות ישראל תצא ממנו, מהטמבל הזה, מהבלק הזה, מואב, הוא יוצאת משם. אז הוא אמר, מה, ממני? אז הוא אמר, תראה, אם לא תצליח לקלל אותם, לפחות שיקלל אותו, שהוא יקרא את זרעו, שלא יצא לפחות המלך של ישראל ממנו. הוא עד כדי כך איזה משוגע. אבל הוא לא מבין דבר אחד. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ולכן פשוט הרע אחריה. חשבתי לעצמי, מה זה חוקה חקקתי? עם ישראל גם נקראו חוק. מאיפה אני לוקח את זה? כתוב, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זאת אומרת, כל השמיים והארץ, בכל צבאם, הכל נברא בשביל ישראל שנקראו ראשית. שמיים וארץ נקראו חוק. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל ישראל, גם הם חוק. חוק העולם כבלעדיהם אין עולם. ממילא, חוקה חקקתי, אני חקקתי שיהיה בעולם ישראל כבלעדיהם אין עולם. אתה לא יכול לערער. ותראו את בלעם לאורך כל הדרך, מה זה מערער, אבל הוא בעצמו שותה, הוא לא שם לב מה הוא אומר. שימו לב מה הוא אומר בנבואה שלו, הטיפש הזה. וישא משלו ויאמר, קום בלק ושמע, האזינה עדי בנו ציפור. לא ישאל ויכזב, ובן אדם ויתנחם. ההוא אמר ולא יעשה, דיבר ולא ירקימנה. פלא פלאות. הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא אמר מילה, בטוח הוא יקיים אותה. זאת אומרת שאם הקדוש ברוך הוא אמר כי יעקב בחר לו יהיה ישראל לסגולתו, ואם הקדוש ברוך הוא הבטיח ליעקב אבינו, לאברהם, יצחק ויעקב את הארץ, והבטיח להם שהבנים שלהם ירשו את הארץ, והבטיח להם שהם יהיו עיקר העולם, אז זה מה שיקרה. תעשה סלטות באוויר, תהפוך את זה איך שאתה רוצה, בסוף זה יגיע למה שהשם רוצה. אתה לא יכול לשנות, כי לא ישיל ויחזה בן אדם ויתנחם. אבל לדבר הוא יודע יפה, אבל להבין, להפנים, לא נכנס כלום. תסתכלו, משהו פלא. כשבלעם מקבל את אותם אנשים, את אותם שליחים של בלק, שהם קוראים לו, שהוא קורא להם, שהם באים אליו לקרוא לו, למור, הנה יוצא ממצרים, סייתן הארץ, יושב ממולי וכו', אז שמה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מי האנשים האלה עמך? מי האנשים האלה עמך? אז הוא אומר, בלק בן ציפור, מלך מואב שלח אליי. אבל מה הם רוצים? תשמע, הם רוצים שאני... אמר לו, הקדוש ברוך הוא, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. טוב, בסופו של דבר, בפעם השנייה שהם מגיעים, הוא כן הולך איתם. הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, אם לקרוא לך באו, אנשים קוראים לך איתם. האח את השם, דבר אשר... אשר עשי... תשמע, מה שאני אגיד לך אתה תעשה. אין בעיה. רבותיי, בלעם הולך. וילך בלעם עם שרי מואב. כאן ידוע הדברים של הגאון מווילנה, הרבה מכירים אותם, נחזור על זה עוד פעם. שואל הגאון מווילנה, מה קשור הוא כועס על בלק? מה הוא כועס על בלעם? אם לכל אחד באו האנשים, קוראים לך איתם. אז למה הוא כועס עליו? ויחרף השם בבלעם כי הולכו.
מה אתה רוצה? אתה אמרתם ללכת, לא? אומר הגאון מווילנה, יש הבדל בין הולך חיים להולך איתו. וילך, קום לך איתם. מה זה איתם? איתם זה תלך איתם בדרך. לא באותה עצה. והיה קום בלה וילך חיים שרי מואב. הוא הלך עימם, עם אותה עצה, עם לקלל. אמרת לך לא, הוא לא שומע. הוא עדיין מנסה להטל בקדוש ברוך הוא. רש"י אומר שהוא אמר, שהקדוש ברוך הוא שאל אותו, מי האנשים האלה עימך? אמר, וואלה, הוא לא יודע, הוא לפעמים יודע, לפעמים לא יודע, משוגע זה. הוא לא יודע שהקדוש ברוך הוא תמיד רוצה לפתוח פתח לאדם, כמו שאמר לאדם הראשון היקם, הוא לא יודע איפה הוא. פתוח איתו בשיחה. אמר לקין, אבל אחיך, הוא לא יודע איפה הוא. רק רוצה לפתוח איתו בשיחה, כדי שלא ייבהל, גם פה, מי האנשים האלה עימך? לפתוח שיחה. הוא לא יודע. בטח, בן אדם הזה לא נורמלי. מי שיעקב יראה, לא יאומן כי יסופר. אדם קיבל מהקדוש ברוך הוא נבואה, נביא לגויים נתתיך, ומה הוא עושה עם זה? ומה הוא עושה עם זה? לאן הוא לוקח את זה? לאיזה מקום נמוך? לאיזה מקום נמוך הוא לוקח את זה? ותסתכלו עוד פלא, לפני שאני פותח את זה עוד, תראו מה כתוב פה. כאן, ויאמר ככה, היה את הסיפור עם האתון, נכון? הסיפור עם האתון, שבלעם רוכב על האתון, היא עוצרת, הוא מכה אותה, היא לוחצת לו את הרגל אל הקיר, וכו', ואז המלאך מדבר איתו. ויאמר אליו מלאך השם, על מה הכית את אתונך זה שלוש רגלים? הנה אנוכי יצאתי לשטן כי ירת הדרך לנגדי, חז"ל פרשו מסכת שבת, ירת נוטריקון, יראה רעתה נתתה. ותיראני האתון ותת לפני זה שלוש רגלים, אולי נתתה מפניי, כי אתה גם אותך הרגתי ואותה יחייתי. ויאמר בלעם אל מלאך אדוני, חטאתי כי לא ידעתי כי אתה ניצב לקראתי בדרך, ואתה אמרה בעיניך אשובה לי. כמו ילד מפגר בגן. טוב, אתה לא רוצה שאני אלך, אני אחזור הביתה. אבל, אתה נביא, זה ג'מבל, זה משוגע. לא יאמן כי יסופר איזה נמוך היה האיש הזה. זה אדם שהיה חי עם האתון שלו, איזה נמוך הוא, איזה אפס. מה רש"י אומר? תשמעו איזה טיפש. הוא אומר ככה, רע בעיניך שוב, אני טוב, אתה רוצה שאני לא אלך, אני מכיר אותך, ריבונו שלו, אני מכיר את הקדוש ברוך הוא כבר, מה אתה מכיר אותו? גם לאברהם אבינו הוא אמר ללכת להקריב את הבן שלו, ובסוף הוא אמר לו לא להקריב. גם אני אמרתי ללכת, בסוף הוא אמר לי לחזור הביתה, תמיד הוא חוזר בו. אתה בעצמך אומר לא ישיל ויחזב, לא בן אדם יתנחה. אז מה הולך בראש שלך? בתוך הראש של בלעם, רבותיי, יש פירה. אתם יודעים מה זה פירה? כבוד למוח שלו תחון. תראו, אדם יכול לקבל נבואה, אבל אם אין לו דעת תורה, בהמה יותר טובה ממנו. אפילו האתון הייתה יותר גדולה ממנו. בלעם לא יכול היה עם כל גדולתו לעמוד בתוכחת של האתון שלו. והוא אומר, נאום בלעם בנו באור ונאום הגבר שתו מעי. אשר מחזה שדה יחזה נופל וגלוי העיניים. מה? חז"ל אומרים, יודע דעת עליון, אשתא דעת בהמתו לא ידע, דעת העליון ידע איך. דעת בהמתו הוא לא הצליח להשיג. הבהמה ראתה לפניו את המלאך לפני שהוא ראה. הבהמה הבינה את המסר והוא לא. גם אחרי שהמלאך מדבר איתו, הוא לא מבין מה מדברים אליו. הוא לא מבין. זאת אומרת, שאנחנו צריכים להבין, רבותיי, יסוד גדול. אנחנו חושבים שנבואה או מופתים, או אדם שיש לו, אני לא יודע מה, כל מיני כוחות, זה מעליות, אז זה דבר גדול. אתה צודק, זה דבר גדול. השאלה למי נותנים את זה? למישהו בעל דעת או לטיפש? אם נותנים את זה לטיפש, הוא יחריב עם זה את העולם. וכמו שהם בלעם. הנביאים של עם ישראל, רבותיי, אומר המדרש, כמה רחמנים היו אומרים, מאי מאי חמרמר הוא על מואב, היו בוכים על גויים שמתים. וזה על כלום בא להשמיד עם שלם, הטעמו של אלוקים. ולא נשכח מי זה בלעם, אל תשכחו מי זה היה האיש הזה. הוא היה היועץ של פרעה, כמו שאנחנו יודעים ששלושה היה לפרעה, שלושה יועצים, בלעם ויתרו ואיוב. בלעם יעץ את העצה של כל בן הילוד, היורה תשליחו. רבותיי, זה האדם שלאורך כל הדרך מחפש להתעסק עם עם ישראל, עם עמו של אלוקים. זה פשוט לא יאומן כי יסופר. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם, איך אומרים? נותנים מגוזים למי שאין שיניים. היה את בן המלך והעני, הוא לוקח את החותמת של המלך ושובר את האגוזים. במקום לקחת את אותו דבר גדול שקיבלת.
השם נתן לך מעלה. חז"ל אומרים, בלעם היה מנצל. הרי למה הקדוש ברוך הוא? שהחז"ל שואלים, למה נתן הבורא יתברך נביא לאומות? בשביל מה? מי צריך אותו? אומרים חז"ל, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה להם טענה. מה הטענה שלהם? לעתיד לבוא, יגיד לו, הקדוש ברוך הוא, תראה, אתה רואה, אתה עושה פרוטקציות לבנים שלך. להם הבאת הנביא, את משה רבנו. ולכן הם חזרו בתשובה ועבדו אותך. אנחנו, אתה יודע למה לא עבדנו אותך? לא קיימנו שבע מצוות בני נוח אפילו? כי לא הבאת לנו נביא. אמר, לכו, קחו נביא. קחו נביא. ומה יצא ממנו? אומרים חז"ל, לא רק שבלעם יכל לתקן את האומות, ולא תיקן, הוא יכל לתקן את כל האומות. רבותיי, יכל להחזיר את כל האומות בתשובה. לא רק שלא תיקן, אלא לא עוד, אלא שעד אותו יום שבא בלעם, כל האומות היו גדורים בעריות, וכשבא בלעם פרצן בעריות. וזה מה שהיה אחר כך, והיה חיל לעם לזנות אל בנות מואב, מה שהיה בעצת בלעם. הנה היו בעצת בלעם בן בעור. זאת אומרת, רבותיי, לא רק שהוא לא השתמש בכוח שלו לטוב, שימו לב, לאורך כל הדרך הוא הולך לכיוון הרע, לחפש רק איך להשחיד. זאת אומרת, אני יכול לקחת כוח גדול, השאלה למה אני משתמש בו? אני משתמש בו לצד הטוב או לצד הרע? לכל דבר יש פלוס ומינוס, אתם יודעים. גם סכין, אפשר להשתמש בה לשחיטה ולחתוך דברים ולהשתמש בה לצרכים, ואפשר חס ושלום לרצוח בסכין. כל דבר בעולם, אפילו תורה, יש בה פלוס ומינוס. שמה דחיה למימינים בה, שמה דמותיו למסמיעים בה. אין משהו בעולם שתראה בו רק פלוס ולא מינוס. הכל, יש בו פלוס ומינוס, השאלה מה אתה משתמש. השאלה, לאן אתה לוקח את זה? אדם יכול לקחת תורה, הגמרא אומרת, וזאת התורה אשר שם משה, הגמרא מסכת שבת. שם משה, מה זה שם? שם חיים! השאלה למי? השאלה למי? למי שבאמת יודע לקחת את התורה בצורה נכונה. אתה יכול לקחת נבואה ולמות איתה. ואת בלעם בן בעור הקוסם הרגו בחרב. הוא נקרא בסוף קוסם. זה מה שיצא ממנו. הוא איבד את כוח הנביא הגדול. הוא כבר לא נביא, הוא קוסם. הוא יכול להוציא לך יונה מהכובע. זה מה שנשאר מבלעם. כלום, אפס. למה? אתה יכול לקבל משהו גדול, שלמה אתה עושה איתו? בשביל זה האדם צריך להיות בר אחי, כאילו. מוכן לדבר שהוא הולך לקבל אותו, כי הוא לא מוכן לאותו דבר שהוא יקבל אותו, רק או שהדבר הזה יקלקל אותו, או שהוא יקלקל אותו דבר שהוא קיבל. וזה צריכים לדעת, זה היסוד. פרה אדומה, רבותיי, מתארת את הטמאים. למה? עצם העובדה שאתה לא מבין, ואתה יודע שאתה לא מבין, זה הטהרה הכי גדולה בעולם. אני לא מבין כלום. בלעם חשב שהוא מבין הכל. נאום יודע דעת עליון, מה אתה יודע, אהבל? מה אתה מתגאה? מה אתה מתגאה? משה רבנו עם כל גדולתו, בלעם לא היה מגיע ל... חס מלהזכיר בכלל, אפילו להשוות. אפילו להשוות. הרי חז"ל אומרים, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה. בישראל לא קם, ובאומות, אבל באומות העולם קם. ומנו, מי זה? בלעם. אימאלה. מה? מה כתוב פה? באומות, בישראל לא קם, כמשה, אבל באומות העולם קם. מה? בלעם אתה שם אותו ליד מי? אפילו מגיל להגיד את זה. איכס, מחלוע הזה עם עין המפקוזה שלו, שפוכה לו פה, מדהים איזה מגעיל הוא היה, עין אחת פתוחה, ופה עם חוט תלויה לו פה, נראה כמו ציקלופ. אתם יודעים מה זה? זה מפלצת. רק לראות אותו זה למות, ולחשוב עוד שהוא חי עם אתון, הוא מצד הגאווה זה. זה בן אדם שחי עם אתונו, זה אשתו, זו אשתו. ויעסקל הסכנתי לעשות לך קור, פה כתוב ויעסקל הסכנתי לעשות לך קור, פה כתוב ותהי לו סוכנת, מי זה? אשתו. מבול! איך? רבותיי, אותו אדם מכוער, שמים אותו איפה? ליד משה? איך? בפוטנציאל. הוא יכל לעלות. אבל זה יחסי. יחסית לאומות העולם, רבותיי, המרחק בינו לבינם, זה היה בדיוק כמו המרחק בין משה רבנו לבין כלל ישראל. לא שהוא כמו משה, ברעס מלהזכיר. אבל רבותיי, תראו לאן הוא יכל לנסוק, ולאן הוא צלל. זרקו לו כפופה, השאלה מה הוא עושה איתה. אחד הדברים שהכי מפילים את האדם, רבותיי, זה בגלל שהוא מכניס את השכל שלו בתוך התורה, תדעו לכם. את החוכמות שלו והבלבולי מוח שלו, ונראה לי, אמונה. תדעו לכם, רבותיי, לבלעם לא הייתה אמונה. לבלעם לא הייתה אמונה. בלעם מדבר כנגד הבורא כאלה שטויות. לעתים הוא יודע, לעתים הוא לא יודע.
אני אשכנע אותו. את מי תשכנע? אתה בעצמך אומר, לא איש אל בי חזהו ידנה ויתנחה. את מי תשכנע? מה, הקדוש ברוך הוא זה אחד שהוא ניתן לשינוי? אם הוא החליט משהו, הוא אומר בעצמו, הוא אמר ולא יעשה, דיבר ולא ירקימנה? אין דבר כזה. אם השם אמר מילה, נגמר, זה נשאר, זה יהיה, זה יתקיים. יתהפך העולם, זה מה שהשם אמר. כי לא יטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. היית תגיד לי, יש עוונות? ואנחנו יכול לכפר עוון ולא ישחית. מה? רק הבלעם הזה רבותי טיפש. זרקו לך כפפה, נתנו לך אוצר. תשתמש בו לטוב. ולקח את זה לצד הכי רע שיכול להיות. הוא הולך להשמיד עם שלם שלא עשה לו כלום. אז מה ולמה? מה קרה? אם ייתן לי בלק מלא בתור כסף וזהב. אתם מבינים מה המוטו? הוא יעלה אותו על במות, על הבמות, יביא אותו במות בעד ירקי שמה, ויהיה לו רייטינג גדול בעולם, יגידו וואו, הנה בלעב, והוא יקבל קצת כסף, ווואלה, הוא מוחק עם שלם. מה זה? מה זה הדבר הזה? מאיפה מגיע רשעות כזאת וטיפשות כזאת? שהאדם רבותיי רקוב, כל כולו, אבל שם טוב הקדוש כותב, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לתת לבלעם עין אחת מפקוזה? בשביל מה? הוא אומר, אבל שם טוב הקדוש מרוב שהוא היה תמה, לא היה אפוא להשרות לו את השכינה. כולו תמה, עשה לו עין אחת מפקוזה שהיא לא, אין בה כלום, ואז אפשר להשרות שם את השכינה. כך אומר הבעל שם טוב הקדוש. אתם יודעים, פעם ראיתי היום סיפור שמספר בספר של... לא, דרך השיחה, הרב זילברשטיין, אז הוא מספר שאיזה מח שמם ויאבד זכרם, הנאצים האלה הגרבנים, מח שמם ויאבד זכרם. שם הוא כותב ככה, הוא אומר, קצין נאצי אחד, עם מח שמו ויאבד זכרו, קצין אסס, יום אחד בא, והוא יושב, והייתה לו עין אחת מזכוכית, עם מח האסמו. אז הוא אומר ליהודים, מי שידע איזה עין מזכוכית ואיזה עין לא מזכוכית, אני משחרר אותו, אני לא, הוא לא יקבל לעבוד ואני אתן לו. אז הוא שאל יהודי אחד, אז הוא אומר לו, איזה עין? אומר לו, השמאלית. אומר לו, וואלה, קלט, איך אתה יודע? אומר לו, כי זה העין האנושית היחידה שאני רואה אצלך. העין שנייה אכזרית, אבל העין המפקוזה הזאת שלך מהזכוכית, היא נראית טובה כזאת, היא חייכנית, השנייה זה שטן. לבלעם הייתה עין אחת, כולה שטן, כולה רוע, כולה עין הרע. עין הרע זה תלמידיו של בלעם הרשע, עין רע, רוח גבוהה, נפש גבוהה. זה בלעם. מה הוא מחפש לעשות עם מה שהוא קיבל? טיפש, תנצל את אותה כפפה. מה אתה מסתכל על כסף, זהב? זה כבר במילא יביאו לך כשאתה תהיה באמת בן אדם נעלה. מה הוא קיבל? הוא קיבל, מה הוא קיבל? ואתה ברח לך אל מקומך. מנחה השם מכבוד, הוא זורק אותו כמו כלב, ומה בסוף? מת כמו כלב. ואת בלעם בן באור הקוסם הרגו בחרב. חז"ל אומרים, למה צריך להדגיש הרגו בחרב? אז מה הרגו אותו עם טיל? לא היה טיל עם אז. בטח הרגו אותו בחרב. אומרים חז"ל, למה בחרב? אתה באת על עם ישראל עם האומנות שלהם, לגנוב אותה עם הפה? נהרוג אותך עם האומנות שלך, לאדום מה נאמר, חרבך, קח חרב. אבל הוא איבד את הכל. רבותיי, עכשיו אנחנו שומעים את הסיפור הזה על בלעם, חושבים, אי, מה שמו, איזה מנובר. אבל בואו נסתכל קצת על עצמנו, האם אנחנו לא דומים לו קצת. כל אחד ישאל את עצמו, האם אני לא מחליף מלוא ביתו כסף וזהב בעולם של לצח? האם גם לי לא זרקו כפפה רצינית מאוד, שזה הנשמה הגדולה שנתנו בי, חלק אלוקה ממעל, ואני הולך אחרי הגוף, אחרי האתון? בואו נשאל את עצמנו. מה חוכמה לדבר על בלעם? בילי דווקא, בילי בחור טוב, מה אתה רוצה ממנו? שתי חמורים היו פה, בילי ובלק, שתי כלבים, מה אתה רוצה? מנפלפים בזנה, בסדר. אבל מה אתה? הוא היה גוי, חמור, מילי, אבל אתה יהודי. ואתה יודע את הייעוד שלך, ואתה מבין מה גודל האחריות שלך. מה אתה עושה עם זה? או, זה כבר שאלה הכי קשה בעולם. האם אני באמת מבין כמה אחריות יש לי? כמה אחריות היה לבלעם? אתה מבין כמה אחריות יש לך בשרשרת הדורות? לקבל את התורה ולהעביר אותה הלאה, למושהו מפיך, מפזרעך, זרע זרעך. אם אתה מתרשל, אז זרע שלך גם מתרשל, וזה הולך ויורד. ואם אתה עולה, אז גם זרעך וזרע זרעך עולה. תורה מחזרת על אכסניה שלה, כמו שהגמרא אומרת. מה? אין לנו אחריות. קל לדבר על בלעם.
תמיד קל לדפוק על החזה של השני, להגיד, הוא לא, הוא בסדר, הוא כזה, והוא כזה. אבל אם אנחנו נמצאים, רבותיי, באותה נקודה גם כן, אם אנחנו מבינים את גודל האחריות המוטלת על כתפיו של כל אחד ואחד מאיתנו, אחריות עצומה, כלפי עצמנו, כלפי בני ביתנו, כלפי הסובב, כל יהודי זה עולם מלא. למה הוא עולם מלא? קודם כל הוא עולם מלא, כי פיכך נברא אדם יחידי, להראות לך. הוא עולם לך לברוא את העולם ישר עם 800 מיליון בני אדם. לא, אחד. תראה מאחד מה יצא, עולם מלא. ללמד אותך, תדע לך. פרשת שבוע, עוד שבועיים במסעי שם, פרשת הורג נפש בשגגה. הרג בן אדם אחד, הוא הרג עולם שלם, כי מאדם אחד יוצא עולם שלם. אבל למקיים נפש אחד מישראל, מקיים עולם שלם. מי זה הנפש הזאת? גם של עצמך. אדם שהורג את עצמו, הוא איבד עולם שלם. אדם שמתאבד, אוי ואבוי, בר מינה. ולהפך, אדם שמחיה את עצמו, אשרה ואשריך לקרוא, הוא מקיים עולם מלא. לא צריך לראות את זה רק שם, גם פה. אז אם אני עושה את הייעוד שלי בעולם הזה, אז אני מקיים עולם מלא. אז כל אחד צריך לדעת את כל האחריות הרובצת על כתפיו שלו הוא. מה אני? יש קשיים, יש ניסיונות, יש בלבולים, יש צרות, יש ימים של חושך, יש ימי שנאה ואהבה, יש ימים שאין לך חשק להתפלל, אתה יכול לפתוח את הפה שלך אפילו. אין לך חשק להסתכל על העולם, אין לך חשק לפתוח את דף גמרא, זה בכלל בשבילך, רק לעשות ככה, זה בשבילך שוקל 4 טון. עזוב, עזוב. נראה לי הקריחה, אפילו הקריחה כבדה, עזוב, עזוב. לא, לא, לא. טוב, אני יוצא החוצה. הכניעה הזאת, זה החורבן שלנו. פעם מישהו בא לסטייפלר, אומר לו, רבי, תברך אותי, אין לי כוח, לא יודע, אין לי חשק ללמוד. לסטייפלר, תגיד לי, אתה חושב שלי יש חשק כל הזמן ללמוד? גם לי פתאום אין חשק ללמוד. ואני לומד בלי חשק. ואז בא החשק. מה לעשות? מה, עובדים עם חשק? לא צריך. לפעמים צריך גם בלי חשק. לפעמים גם כשקשה. וזה מה שנקרא לפעמים צער האגרה. בילם רצה לחיות על הפנדי, על הפרנג'י. אין לי בלק מטר בצל כסף וזהב, וואלה עם הנבואה נשתמש להם לאן שאני רוצה, הלו, נתנו לך בזה שליחות, תעשה שטויות, תקבל כפה, אבל הוא לא מבין את זה. אין לו שכל. אתה הולך להשמיד עם שחוגג 3 רגלים? לאן אתה הולך? איפה אתה הולך? זה עם שכל היקום עומד עליו. כי מראש צורים הרינו, אתה אומר, ומגבעות אשורנו, תראה את האבות והאימהות שלהם. מישהו יכול להתעסק איתם בכלל? תגיד לי, רבותיי, אנחנו יודעים מי זה מראש צורי מרנו, מי זה האבות והאימהות שלנו? אתה יכול לקלקל ולנתק את כל שלשלת הדורות הזו? מה אני מסתכל על בילם? אנחנו, אני שואל. יש אנשים היום יושבים בכל מיני משרדים גבוהים, ככל שיהיו גבוהים. גבוהים. החלונות הגבוהים. יש חלון אחד הכי גבוה בעולם, ששם יושב מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. שם זה החלון הגבוה האמיתי. כל החלונות הגבוהים המדומיינים הללו, זה חלונות מדומיינים של גבוהים. אם תגביה כנשר כיניך, משם הורידך נאום השם. מה אדם יכול ללחם בבורא? אז אנשים קנים נלחמים בשבת. אתה נלחם בשבת. מישהו יכול ללחם בשבת, תגידו לי אתם. מישהו יכול ללחם בתורה. מישהו יכול ללחם בדתיים. מה זה דתיים? אני מסמל מה? אני מסמל את משהו שלי, של אבא שלי. זה של הקדוש ברוך הוא. מי שנלחם בתור, בי, ברבנים, בתלומדי התורה, לא משנה. הוא נלחם בבורא. ומי שנלחם בבורא, רבותיי, מקבל תשובה. יש אנשים, אין להם דעת. אני סיפרתי להם בשבת. יש פה הרבה אנשים שלא היו בשבת, אז אני אספר לכם את זה. ביום 5 אחרי השיעור באור יהודה, ניגש אל יניב ורדי. אתם מכירים אותו, הרבה מכם, שיהיה בריא. הוא מספר לי, יש לי חבר ברמת גן, קוראים לו הרב ציון פלח. הוא גדל איתי בשכונה. יהודי שגדל איתי בשכונה, חזר בתשובה, והיום בן פורת יוסף תלמיד חכם, ובאמת מרביץ תורה, ומחזק שם, השתבח שמו לשלו בית כנסת, בן פורת יוסף. מגיעים לשם למעלה מ-100 איש כל שבת. וביום יום לומדים שם, ובאמת הייתי שם כמה פעמים, נתתי שם גם שיעורים כמה פעמים, כמה דרשות. אנחנו חברים מאוד טובים. אז סיפר לי רבי יניב ורדי, השם ישמור אותו, הוא סיפר לי ש... אתם יודעים, הם גרים ברמת גן, וברמת גן יש את כרמל שמה הכהן. כהן גדול. אני לא יודע אם זה כהן גדול או כהן אידיוט. הוא נלחם בשבת. הפגנות יש שם. מה אתה עושה? מה, לא למדת עוד מירון קובי?
מה, אתה לא יודע איפה הוא עכשיו? איפה רון קובי? שוחה באמבטיה. איפה הוא? אוכל מרשמלו על האש. מה הוא עושה? קדחת. לא, זרקו אותו מהעירייה, הוא רץ לכנסת. תרוץ, תרוץ, תקנה נעלי ספורט ותתחיל לרוץ. אין בעיה. תרוץ, תרוץ. אין בעיה. אני שמח שהוא הולך לכנסת, זה בסדר. שיהיה קונקורנט לליברמן, ששתיהם יקבלו הרבה ושתיהם יפלו. זה פחות מארבע, זה פחות מארבע. ויאללה, הביתה. בסדר. הוא עוד לא למד. הרב ציון פלח, תשמעו סיפור, הלך אליו לדבר איתו, עם הקרמל הזה. הוא יושב איתו, מדבר איתו, אומר לו, תשמע, זה שבת, וואלה, אתה עיראקי, בן אדם, מה הענייני, שבת, אתה לא מפחד. הוא אומר לו, תשמע, לא מפחד, אני מפחד מדבר אחד, תעשה לי טובה. תראו כמה שטות יכולה להיות באדם, זה מזכיר לי את בלעם. תעשה לי טובה. תדבר עם הרבנים שלא יעשו לי פולסא דנורא, אני מפחד. אז הוא אומר לו, תגיד, אתה השתגעת? רבנים? פולסא דנורא? מה אתה מפחד מהפולסא? תפחד מהקדוש ברוך הוא שאמר מחללי עמות יומת ועוד אחד שמכשיל את הרבים. הוא אומר לו, אם הקדוש ברוך הוא אני אסתדר, רק תסדר לי את הרבנים. אתה מבנת? אם הקדוש ברוך הוא יסתדר, רק הרבנים זה הבעיה. אנשים חושבים כמו בלעם, הקדוש ברוך הוא זה חבר שלי. אני אשכנע אותו, בלק, אני אשכנע אותו. אבל השם לא רוצה שתתקלל. אל תדאג, אולי ירצה לי השם בזאת. בנה לי שבע מסבכות. תגיד, אתה מטומטם? מה, אתה לא מבין עניין? איתו אני אסתדר, אל תדאג. עם הבורא יתברך, אנחנו אכלנו באותו מסטינג, אני שתיתי איתו קפה כמה פעמים. אל תדאג, איתו אני... אבל הרבנים האלה מסוכנים שלא עשי לי פולסה. תגיד לי, יש פולסה יותר גדולה מהפולסה של הבורא שאמר מחלליה, מות יומת. תגיד, אתה נורמלי? פה איבדנו את השכל. רבותיי, תסתכלו, אנשים מאבדים דעת. אם יהיה אתה מתעסק. אם יהיה אתה מתעסק. אתה קרמל לא הולך ביום כיפור לבית הכנסת. הולך, ברור, ברור שהוא הולך. הוא לא אוכל חמץ בפסח, אני מתערב אתכם שלא. הוא מבין מה זה בורא עולם. רק הוא לא מבין מה זה עומק דינו של בורא עולם. הגמרא אומרת, חברות כלפי שמיה, מה כשהוא חבר שלך? הגמרא אומרת שמה, אדם שאמר, שמר שמה משתקין אותו. אמרת הגמרא, למה? אולי הוא לא כיוון בפעם הראשונה, רוצה להגיד עוד פעם. תשמעו את התשובה של הגמרא. מה? לא כיוון? חברות כלפי שמיה? מה זה, כשהוא חבר שלך? לא כיוונתי, חכה שנייה. אומרת אמרה, והיא לא כיוון מחינן לה במרזפתא דנפחא. אם הוא לא כיוון, לוקחים פטיש, תנו לתוך המוח שלו. תגיד לי, מה זה, חבר שלך? לפני שאתה קורא קריאת שמע, תעצור, תחשוב, מה זה? סליחה, סליחה, רגע, רגע. פוס, פוס, פוס. מה זה בסך? הקלאס? מה הולך איתך? הלו, אתה מדבר עם מלך? אתה עומד לפני מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, דע לפני מי אתה עומד? איך יכול להיות רבותיי שאדם מסתובב בעולם הזה והוא לא מבין לפני מי עומד? הוא לא מבין את גודלו של מלך מלכי המלכים. אתם יודעים למה? כי ככה הסבירו לאנשים שבקדוש ברוך אפשר להסתדר. אוי לך מיום הדין. רבותיי, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא במשפטיך יראתי. דוד המלך שלא פחד לא מאריות ולא מדובים, לא מנמרים ולא מחיות רעות ולא מאף אדם בעולם ולא נבהל שמקללים אותו. רבותיי, אנחנו לומדים עכשיו, חוזרים ככה, בשבילי זה חזרה, אני נהנה מכל רגע. חוזרים, לומדים כל יום, ברוך השם בן פורת יוסף, בישיבה, פרק נביא, זה כזה כיף לראות מי זה דוד המלך, מי זה המשיח הזה, מי זה הענק הזה, משיח השם. איזה עוצמות של בן אדם, השם אמר לו כלל, מה לי ולכם בנת צירויה, והשם אמר לו כלל. איזה עוצמה, מלך, הוא יכול בשנייה לפרק אותו, כלום, אתם יודעים מה זה? הולך, זורק עליו אבנים ואפר ליד כולם. ראש, לא סתם איזה העגל, ראש הסנדרין עושה את זה. זורק עליו ואפר בה... וואי! מה זה? הוא ממשיך והוא קיללני, קיללני עם רצה. צא, צא איש הדמים, כך אומר לדוד המלך. מה? כך אומרים לדוד? איש הדמים, גדול עולם, קדוש עליון, לא נתפס. והוא קיללני, קיללני עם רצת, נמרצת ראשי טובות, אומרת, אמרה, נואף, מואבי, רוצח. צורר, תועבה. אני רוצה לראות אדם ברחוב, לא דוד. לא דוד, מומו. שמישהו יגיד לך נואף, מואבי, רוצח. אני רוצה לראות מה יקרה. מי יכול להכיל דבר כזה? כלום. שם אמר לו כלל, עזבו אותו. אני לא נוגע בו. איזה עוצמות. איזה עוצמות, אחים יקרים, איזה עוצמות. דוד המלך עם כל זה, במשפטיך, סמר מפחדך בשרי. דוד המלך חי בפחד אימים, אומר, אני לא מסוגל לחשוב על זה.
לא מסוגל לחשוב על זה. אז מה? אז אדם בא היום ומספר לי, תשמע, אם הקדוש ברוך הוא נסתדר, מה, אתה בלעם נהיית לי? אנחנו נהיינו בלעם, בקדוש ברוך הוא נסתדר. אני אשלח את הבן שלי בית ספר חילוני, אל תדאג, אני אסתדר עם הקדוש ברוך הוא. אני אסביר לו. לפקח אתה לא יודע להסביר. וואלה, פקח אתה לא מסתדר, מדביק לך דוח, אתה לא יכול להסביר לו. שוטרת בכלל, זה כמו שפגשת את סדאם חוסיין. ואין עם מי לדבר. בבית משפט בכלל אתה נעלם. עם הקדוש ברוך הוא, אני אדבר איתו. טוב, תדבר איתו. חדר שלו. רבותיי, זה נורא והיום. תדעו לכם, אנחנו צריכים לדעת שכמה שאדם יחדיר לעצמו ויאדיר לעצמו את שמו של מלך מלכי המלכים וידע על גדולתו של הקדוש ברוך הוא, יותר יירא ממנו. יירא את הרוממות, הוא ידע מה הגדולה שלו. ולגדולתו אין חקר. אין סוף. אי אפשר להבין. רבותיי, אנחנו לא יכולים להכיל את זה, זה גדול עלינו. אנחנו לא יכולים להכיל כוכב אחד קטן שמונח למעלה. שלא לדבר על יותר גדולים ויותר ועל מרחבי הגלקסיות, רבותיי, את העולם הזה אנחנו יכולים להכיל. את הגודל הים אנחנו נעלמים. הים זה גיגית, רבותיי, הים, בתוך כל הגלקסיות, זה יותר גדול. זה, הכוס מים, יותר גדולה מהים יחסית לגלקסיות. הים זה כמו טיפה ממזלף, אולי, אני לא יודע אם גם זה. אתם ראיתם, אתם יודעים מה זה הגודל שלהם? וירחתי לו, וירחתי לו, ברוך אתה, אדוני. כמרה מסכת כתובות אומרת שהספנים כולם יראי שמיים הם. למה? הגמרא אומרת כי הם רואים כל הזמן רק מים ושמיים, מקבלים פחד בגוף. בטוח שעולם אני אחזור הביתה, תחזיר אותי הביתה, יש את משהו חלד. אתם יודעים, אדם שנמצא בפחד הוא כל הזמן מתפלל, ירצה, יהיה אינדיאני, ערבי, לא משנה מי, וואלה, אכבר, אכבר, וואלה, תחזור אותי הביתה. תהיה אינדיאני, תהיה אמריקאי, אתה מדבר איתו, לא יעזור לך. אפילו הבן שלי סיפר לי, אומר לי, אבא, במדוס שאתה מעל הים, אתה מסתכל למטה, אומר, אתה מקבל פחד, רואה רק מים, אתה אומר, הוא רק שלא נתרסק פה. מי יוציא אותנו? אבל לא משנה, כאילו אם על הרצפה זה יהיה יותר טוב. זה לא משנה, זה סתם דמיונות, בלבולי מוח, אבל עדיין, כאילו, איפה אלה? רבותיי, היום בימינו, עוד הספינות שיש היום, הן עוד בנויות, עוד יש רדארים, יודעים מי יהיה סופה, לא יהיה סופה, הן בנויות לסופות, אתם יודעים פעם איזה ספינות היום? זה כמו אגוז ששט על פני הים. אתם יודעים איזה גודל הים? אנשים באו ועמדו, אמרו, טיטניק, אתה יודע מה זה טיטניק? זה מפלצת, הם בנו אותה, והם עשו רעש. רבותיי, כל הגודל של הטיטניק, אתה שם אותה על הים, אתה מסתכל מרחוק, אתה רואה כזה עיגול קטן, שחור על המים, בדיחה. אתם יודעים מה הם אמרו כשהם בנו את הטיטניק? תקשמו טוב את המילים. זאת ספינה שאפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול להטביע אותו. אמרו, מה אתם אומרים? איפה היא? כזה מהר, טבעה? כשבנו את מגדלי התאומים, אתם יודעים מה הם אמרו? את הבניינים האלה, אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול להפיל. מה אתם אומרים? לא יאמן כי סופה. רבותיי, בנייני התאומים היו בנויים על טלסקופים, שגם יש רעידת אדמה, הם זזים עם האדמה והכל נשאר. אתם יודעים איזה בנייה זה? זה מטורף. רבותיי, אף אחד לא האמין שמטוס ערו ערו עד היסוד בא. ואין היגיון בזה. אף אחד לא מבין את זה. אתם יודעים למה? פה גדול כלפי שמיה. אומר שבור, אני חבר שלכם? אני אראה לכם מה אני יודע לעשות. מי אתם משחקים? מי בלעם חושב שהוא משחק? חבר שלך? לא, בלעם. הקדוש ברוך הוא, רבותיי, נראה מאוד חביב. הוא באמת מאוד חביב. הקדוש ברוך הוא מוכל, סולח, מרחם, אוהב, נותן, טוב ומתיב, מה שאתה רוצה. אבל תזכור טוב. אוי ואבוי רבותיי, חס ושלום שיוצא הקצף. מעריך הפה. אבל בגבי דילי אומר הזוהר הקדוש, בסוף הוא גובה את שלו. וכשהוא גובה, זה שלא נדע. זה שלא נדע. אוי ואבוי. ראינו בפרשיות האחרונות. יצא הקצף מלפני השם, מהר, לך עם המחתה. ראינו מה קורה, ראינו אנשים שיבלעו באדמה ונשרפו, ראינו. ראינו לצערנו בר מינן במשך הדורות איזה דברים נוראים קרו. לא קרה כלום, זה לא קרו. זה דין של מעלה. ואדם צריך לפשפש במעשה ולראות, בואי נה, איפה אני טועה? אבל בלעם חשב שהקדוש ברוך הוא זה חבר שלו, ואני מזכיר את זה אלינו, שאנחנו לא נחשוב את השטות הזאת. לצערנו יש אנשים היום שחושבים שהקדוש ברוך הוא חבר שלהם. אני אסביר לו, אני אדבר איתו. הוא מסתדר איתו, יהיה בסדר, את תדאג.
השם מבין אותי, יש כאלה, יש להם גם כן כל מיני קשקושים, השם מבין אותי. הוא עובר לך גם פסוק, הוא ידע יצרנו, הכל בסדר, זה מצוין, הכל טוב. אבל לקחת את המאמר של הקדוש ברוך הוא שהוא נותן לך פתח לחזור אליו, עם זה להשתמש נגד הקדוש ברוך הוא, זה כבר לא ילך. עם אותו כוח שנתתי לך להיות נביא, איתו אתה בא נגדי, נגד הבנים שלי? אתם יודעים כמה מטומטם צריך להיות כדי להגיד, אל תדאג, אני אשכנע אותו שאני אקלל אותם. תארו לעצמכם רבותיי, אחד בא אומר לך, שמע, אני רוצה שתפרק את הבן של המלך. מה אתה אומר? אני אדבר עם המלך, אני אגיד לו שייתן לי אישור לפרק את הבן שלו. תגיד, זה לא מטומטם. אבל איך תעשה את זה? אל תדאג, אני חבר שלו, הוא ישמע לי. הוא ירסק אותך, מי ייתן לרסק את הבן שלו? אגיד, אתה מטומטם. עם ישראל בנף של מקום, הוא אומר, תשמע, אני אשכנע אותו. בוא, אולי יקרה כה, אולי יקרה... איזה יקרה כה? אבל השם אמר לך, לא תלך עמהם, לא תאר אותם, כי ברוך הוא. טוב, תן לי לברך אותם. אל תברך ואל תקלל, כדין מטלין מטלה. כך מושלים משל. אמרינן לה לזיבורתא, אמרים לה לדבורה. לא מדושך ולא מקצח. סתום את הפה, פשוט לך. לך! תעשה משהו טוב עם מה שקיבלת. מתוך כאילו ברכותיו של אותו רשע, אתה מבין מה הוא רצה לקלל. דבר אחד נשאר לנו ביד, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. כנחלים ניטיו, כגנות על הנהר, כעלים נטה השם. כלומר אומרת, מה מקום של העלים אצל נחלים? אלא מה העלים הללו? מה הנחלים הללו מעלים את האדם מטומאה לטהרה? אדם טובל, עלה ונסתפק, נהיה טהור. כך גם העלים הללו, העלים, העולי תורה, מעלים את האדם מטומאה לטהרה. אבל יש משהו אחד בעולם שיכול לשנות לנו את השכל. לא פסיכולוגים, לא פסיכיאטרים, לא פסיכופטים, ולא לא כלום. לא מתנסים, ולא חדרי בריחה, ולא... אנשים הולכים לחדרי בריחה, לאן תברח? יש לאן לברוח, אנא ילך לברוח חיים, לאן תברוח? חדרי בריחה. ברח לך הסוס, ברח לך השכל, מה ברח? היית שם, נו, עכשיו שיצאת, לאן ברחת? חזרת הביתה. אמרתי לכם, פעם היה לי תלמיד, כשחזר אצלי בתשובה לפני 23 שנה, ראו לו עופר, אז הוא היה בא אליי עם קוקו עד ל... קוקו ממש עד לברכיים היה לו. שהוא בלונדין עם עיניים כחולות, קוקו עד לברכיים, גבוה, 1.86 מטר, כמעט 1.90 מטר. אז הוא הגיע אליי והוא סיפר לי שלפני זה היה חבורה שנסעו ביחד לתאילנד, והם נסעו לשם לתקופה בלתי מוגבלת. אבל הם חשבו שזה בלתי מוגבלת, הם חזרו אחרי 3 ימים. למה? הם נסעו כל החבר'ה, זה 6 חבר'ה, והם נסעו, אחד החברים, הוא בעצמו, עופר, היה עם עוד אחד על האופנוע, והם נכנסו בטרקטור, ביום השלישי. מסכן, החבר שלהם נהרג, הם חזרו כולם עם הארון שלו לפה. וככה, אז הם הגיעו לשיעורים שלי, ואז הם התחילו לחזור בתשובה. כל החבר'ה להיום בני תורה. כולם חזרו אצלי בתשובה אז ביהוד. אתם רואים אותם, אתם לא מאמינים. אז בקיצור, הוא סיפר לי שאבא שלו חזר בתשובה, ואבא שלו אשכנזי. ואבא שלו גילה, אחרי שהוא חזר בתשובה, הוא ידע שהוא היה חסיד, משפחה חסידים, אז הוא נהיה חסיד גור. זה מדהים, הוא בכל המלבושים, בעל תשובה עם שטריימל והכל. ואבא שלו צייר בתל אביב. צייר, ממש צייר, איזה ציורים. אז לא שהגיע לאבא שלו להיפרד ממנו כדי ללכת, כבר היה חסיד גור, כבר היה בעל תשובה. ואופר עוד לא חזר, אז הוא בא אליו לספר לו שהוא נוסע לתאילנד. אז אמר לו, למה אתה הולך לתאילנד? הוא אומר, אתה יודע, אבא, קצת לברוח. אז הוא אומר לו, אני אגלה לך סוד. לאן שלא תלך, אתה תיקח את עצמך איתך. מה אתה בורח? אתה יכול להשאיר את עצמך פה, ואני רואה. אתה הולך עם אותו לב, עם אותו שטויות, עם אותו כאבים, עם אותו אכילת בטן, עם אותו קנאה, עם אותו שנאה, עם אותו תחרות. תלך לאן שתלך, חדרי בריחה, לאן תברח? אתה עם עצמך נשאר. זה צריכים לדעת. אם יש מקום לברוח, ממך אברח אליך. יש מקום אחד שאפשר לברוח, רבותי, וזה הבריחה הכי גדולה בעולם. זה בתי כנסיות, בתי מדרשות, שם אתה עולה מטומאה לטהרה. משהו שמנקה אותך, מזכך אותך ומוציא אותך אחר. נכנסת סוס, סליחו לי על הביטוי, ויצאת בן אדם. עיר פרא אדם מבנה, נכנסת עיר חמור, עיר, ויצאת בן אדם. בלעם נכנס בן אדם, יצא חמור. אתם מבינים את ההבדל? השאלה לאן אתה הולך, השאלה לאן הלב שלך לוקח אותך. וזה העבודה שלנו. וזה הקשר שיש בין פרשת חוקת לפרשת בלק. וזה כל אחד צריך לדעת. מי שיקח את התורה רבותיי בתורת חוק וידע, בוא הנה, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל.
ימות באוהל, אין התורה מתקיימת על מי שממית עצמו עליה בעולה של תורה. תמות! תמית את הרצונות שלך, תמית את החשקים שלך, איפה ממיתים את זה? רק פה. אין עוד מקום בעולם, רבותיי, חפשו, לא תמצאו. כך כותב מסילת ישרים, אם יש רופא בעולם הכי גדול בעולם, אומר לך, תשמע, התרופה למחלה הזאת זה רק זו. אומר מסילת ישרים, הרי מי זה השוטה הזה שיקח תרופות אחרות? ברק שלך אומר, תשמע, אין תרופה למחלה הזאת שנקראת מחלת מידות, מחלת נפש. אנחנו, חולי הנפשות אנחנו נקראים, כך אומר הרמב"ם. חולי הנפשות. מה זה, לא מחלת נפש, קינה, שנאה, תחרות. מה אתה חושב כל המחלות נפש האלה באות? הוא לא יכול להכיל בקרבו את מה שיש לשני, הוא לא יכול להכיל בקרבו למה לא אין, הוא לא יכול, והוא לא יכול, והוא לא יכול, עד שהוא מתפוצץ. זה חולה נפש. איפה מרפאים את זה? בראתי יצר רע באדם, רק תרופה אחת. לא כתוב, בראתי לא כדורגל תבלין, לא כתוב ביליארד תבלין, לא כתוב משחקי מחשב תבלין, לא כתוב קריוקי תבלין, לא כתוב סמים תבלין, לא כתוב, לא כתוב. רק אחד. אחד היה ופרסמו הכתוב. ככה כמרה בבטרה, כשהוא אומר ליום, בראתי יצר הרע באדם, ראתי אותו רע דמלין. מי הטיפס שיחפה תרופה אחרת? ובדור שלנו, רבותיי, כל החכמי חלם האלה, מחפשים כל מיני תרופות לבני הנוער. תן להם מתנס, תן להם כדור, תן להם זה, תן להם טלוויזיה, תן להם... מה אתה נותן להם? משהו שסוחב אותם עוד יותר לשאול תחתית. מה אתה נותן להם? מה אתה נותן להם? אחד אומר לך, תשמע, אני לא יודע מה לעשות. הנעליים שלי מחליקות. אני לא יודע מה לעשות. אומר לו, בוא, אני אסדר לך אותם. לוקח את הנעל, מורח לו אותה בגריז. מה עכשיו תלך? אם לפני זה הוא יחתיק, עכשיו הוא יטוס. מה עושים היום? אתם מחליקים, קחו גריז. מה אתם עושים? לאן אתם לוקחים אותם? אין לאן ללכת. אין לנו שיעור על התורה הזאת, תדעו לכם. איי, איי, בינה מטיפש. וכמה אנחנו לפעמים דומים לו לצערנו. רבותיי, בואו נלמד פרק בתורה. בואו נלמד את זה על עצמנו. איך אנחנו משנים דרך. איך אנחנו לומדים איך כן להרים את אותה כפפה שנתנו לנו מהשמיים. את אותה נשמה גדולה, שהיא תהיה המנהיגה. שהיא תהיה המובילה. אבל עוד פעם אני חוזר ואומר. קהל, אם נטע השם. אדם כי ימות באוהל. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. יש משהו אחד בעולם שיכול להמית את הרצונות של רע. יש משהו אחד, רבותיי, שם הגדול יותר מכולם, ושמתם את דבריי אלה, שם טעם. שם טעם? זה הסם הכי גדול. השאלת התורה של סם משה, זה סם. זה הסם הכי טוב בעולם. זה לא סם שעושה אותך שיקור. זה בדיוק ההפך הגמור, זה סם שמיישב לך את הדעת. תורי גדולי ישראל, איזה נהרה הייתה על הפנים שלהם. איזה קדושה. איזה צלילות. עוד ינובון בסביבה זה שנביא רעננים יהיו. תראה איזה כיף לדבר איתם. איך תדבר עם מישהו בחוץ? שהוא לא בתורה, שהוא בן 70 כבר תראה אותו. סבי דבעתה, איפה המוח שלו מונח? איפה? תראה איזה צלילות, איזה קדושה, איזה עיצה. כל הנותן עיצה מן הזקינים. אין, אין, לא טועה, לא טועה. תמיד מרוויח. זה העוצמה של התורה. זקני תלמידי חכמים כל זמן שמזדקנים, דעתם מתווספת עליהם שנאמרו לדברי שפה. וזקני רשעים, דעתם מתטרפת עליהם. לא, זה תורה, ככה כתוב בפורש, אין מה לעשות. זה דברים ברורים. אז מי רוצה לגדול ולגדול ובסופו של דבר להיות מהבול בגיל 70? אתה תהיה צלול כמו יין. כי המוח שלך היה צלול כשהיית צעיר, כי ניקית אותו. כי טפלת בו. כי עשית טיפולים בזמן, מי שלא עושה טיפולים לאוטו בזמן שלא יצפה לנסוע, כמו שההוראות יצרן, נגיד האוטו הזה יכול לעשות 400,000 קילומטר, זה בתנאי שקיימת הוראות יצרן. לא עשית טיפולים בזמן, אם הוא יעשה 150, זה גם תגיד ברכה. אדם שלא עושה את ההוראות יצרן, לא יבוא בטענות לאף אחד, רק אל עצמו. מה יתונן אדם חי? גבר על חטאים. זה מה שזה יכול להתלונן, שום דבר. איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף לבו? אתה מקלקל ואתה בא עם טענות, למה השם עשה ככה? אני לא עשיתי כלום. אני, מפי לא רוצה להראות, הכל טוב, ממני יוצא טוב. אתה קלקלת בדרך, מה אתה בא אליי עם טענות? אדם בא, אומר לו, שמע, אחריות, זה שבור. שבור. אתה זרקת את זה במקום השמינית, אתה אומר לי, שבור. מה אתה בא אליי? מה זה אחריות שזורקים מהחלון? אחריות, השתמשת לפי ההוראות. אתם יודעים מה כתוב באחריות? אם נתת לטכנאי שאינו מטעם החברה, הוסרה האחריות. מה אכפת לכם? מישהו תיקן. אדוני, אנחנו לא זורחים עליו. מישהו שהולך רבותיי היום ושומע, אני לא יודע.
איזה שטות, איזה קשקוש, איזה, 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 איזה מרצה חילוני. זה מוות בסיר. הלכת, הוסרה אחריות. אל תבוא אליי בטענות אחר כך. שומעים כל מיני שטויות, כל מיני אבלים, מרצים. אבל אתה יודע מה, מותר לשמוע כל אחד. הכל מהול הכל מהול בכפירה, בשטויות. יש לה, גם דרך הריפוי, אפילו דרך הריפוי הנפשית צריכה להיות בדרך של תורה. אין משהו אחר, תדעו לכם. כל אנשים לפעמים הולכים, אקח דוגמה קיצונית, אנשים לפעמים יש להם בעיות הולכים ל... שלא נדע, הולכים למחשפות ערביות ביפו. תגיד לי, אתה יודע כמה אתה משוגע? פותחת בקלפים, פותחת בקפים, שלא תפתח לך את הראש, שלא תפתח לך. אתה יודע מה אתה עושה לעצמך? תראו מה כתוב בספרים. רבי יהודה פתאי עליו שלא אומר, תדע, מי שהולך לאנשים האלה, בהתחלה זה עוזר, בהתחלה זה נראה עוזר, מסתדרים לך דברים, אבל אחרי זה שעשית רעך רבה אליך, היא קורעת אותך. אתה מקבל פי שמונה ממה שהיה לך. אתה לא מבין איפה זה בא לך. עם מי התעסקת? עם כוחות תומה? אל תצפה לי יותר מדי, הסתבכת. נראה בהתחלה בסדר, זה אוי ואבוי אחר כך. אבל רבותי, אדם שבא לכוח של תורה, לכוח של קדושה, תבח שמו והתעלה לעד, השם יתברך איתך, השם אלוקיו עמו, תרועת מלך פה. אז אתה עם האחריות הכי טובה בעולם. מה יותר טוב מזה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. הגמרא אומרת, זאת התורה דם כי ימות באוהל, גם בשעת מיתה אהיה בעולה של תורה. זאת אומרת, גם בשעת מיתה. גם שהכל מת לך, שהכל לא מסתדר לך, שפתאום אפילו בר מינן חולי או לא, גם בזה צריך תורה. אין לברוח מהתורה בשום זמן. כל הזמן. תורה לא תלויה בזמן. הזמן תלוי בתורה ולא התורה תלויה בזמן. שנשורים, שמה, זה לא הזמן של פעם, היום זה כבר לא. התורה משתנית, זאת התורה לא תהיה מוחלפת. התורה משתנית לפי הזמן, אוי לנו מיום הדין. העולם משתנה, התורה לא משתנית. בני אדם אולי משתנים, תורה לא משתנית. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אותה סמך ואותה עין. אותו תג ואותו קוץ. שום דבר לא ישתנה. כלום. וכשאנחנו נבין את זה, כשאנחנו נלך בדרך הזאת, רבותיי, אנחנו נרוויח חיים. גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. נכון כתוב, אדם כי ימות באוהל, רבותיי, זה המתים החיים ביותר. יש מת חי ויש חי מת. המת החי זה הבן תורה. הוא ממית עצמו בעולה של תורה, אבל הוא הכי חי בעולם. ויש חי מת, הוא עושה חיים, אבל הוא כולו מת. הוא חי. רשעים וחייהם, מה זה בחייהם? אפילו שהם עושים חיים. הוא עושה חיים, כי רואים מתים. מה זה בחייהם? רשעים בחייהם, אפילו שהוא עושה חיים, הוא נסע לתאילנד, והוא עלה על העץ והוא עם הקופים זורק כגוזי קוקוס. בסדר? נעשה ביחד עם הקוף. הכל בסדר. הוא עושה חיים, הוא מעושן כולו, והבית היא מלא עשן, והוא עם חבר'ה ודחקות ומתקות וקטקות, והכל פה, קוד, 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 קוד. הכל בסדר. אבל זה בחייהם, אפילו שהוא עושה חיים זה מוות. הם קוראים מתים. אבל דה לך הצדיקים, במיטתם, זה נראה שהם מתים. נכנס לפה עכשיו רבותיי, אדם שלא מבין מה זה תורה. חילוני שלא מבין מה זה תורה, מסתכל עלינו, מה הוא אומר? רואה אותנו לומדים. זה מסכנים. מה אין להם מחשב? מה אין להם סדרות? אין להם טלוויזיה? חייבים לדאוג להם. אולי נעשה מקביל. הוא רואה אותנו כמסכנים. צדיקים במיטתם, לא צריך למות, במיטתם, שהם מתים בעולו של תורה, קרואים חיים, זה החיי האמיתי. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, זה העבודה, זה המקום וזה הזמן, וכל אחד מאיתנו צריך לתפוס את עצמו לידיים ולהבין שכמה שאני אנצל את אותו כוח גדול שניתן בי, שזה חלק לא כמימן, שזה אותה נשמה, לוקאי שנתת, נשמה שנתת בי תאורה, אתה בראת, אתה יצרת, מנדי נפח, מדינה נפח, אנחנו חוברים לבורא יתברך. ומה יותר טוב מזה? תגידו לי אתם. מה יותר נפלא מזה להיות בנו של מלך מלכים לאחים הקדוש ברוך הוא? לכן לא נתלותר לנו אלא להתפלל השם יתברך, שייתן בנו כוח, עזר וסיוע, באמת ללכת. אחרי השם אלוקיכם תלכו. אחרי השם ילכו כאריה ישג. נלך אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי התורה. ניכנס לאותם אוהלים שמתארים את האדם, מעלים אותו מטומאה לטהרה, ונזכה בעזרת השם להיות עבדים נאמנים לשם יתברך. מתקיים בנו הפסוק, ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר בך אתפאר. נזכה לגאולה שלמה ורבי אמן ואמן ואמן.